היה חכם אחד בתלמוד, רבי יהודה, רבי יהודה. סתם רבי יהודה בר יחזקאל. בגמרא, בסוף שנה דפנה מת, כתוב שם מה? היה מתפלל פעם ב-30 יום. בכל שישים יום היה מתפלל. תורתו אומן נפשו. זה אבא שלומד תורה, יצאו ויצאו חשוב מכל דבר ודברה. היה לומד, כל החודש כולו היה לומד. גומר את כל השס ב-30 יום. היה שוקד עליו ושמכנן אותו. גומר את השס ב-30 יום. אותו היום שגמר את השס, עוד לפני שיתחיל מסכת ברכות עוד פעם מהתחלה, היה באותה שעה, הזדמנות שיתפלל. אם זה בבוקר, אם זה שחרית, אם זה אחר הצהריים, אם מנחה, אם זה בלילה, אם זה ערבית, תפילחת, יתפלל, ושוב חוזר וגומר פרשס. כך היה לומד כל החיים שלו, רבי יהודה בר יחזקאל. היה חכם גדול, צדיק גדול. הגמרא אומרת, פעם אחת היה בצורת, 10 גשמים. הוא לא הרגיש. אמרו לו החכמים, למי שלו, שהוא נשען על ידו, תגידו לחכם, תראה מה שיש ברחוב, תראה מה שיש בעולם. הוציאו אותו ברחוב, ראה תורות, כתור ארוך. ומה זה התור הזה? אמרו, רוצים לקנות כוספה של שמשמים. מה זה כוספה? זה מאכל בהמה. פסולת, אחרי שתעפים את השמשמים, יש פסולת, זה שמה כוספה. גם בערבית היום קוראים אותה כוספה. נותנים את זה לפרה, לפרות, למה אחד בני אדם? אבל לא היה מה לאכול. והיו אנשים עומדים בתור בשביל לקנות את הכוספה הזאת. אבל מה, יש לעם בעולם? אבל אוקיי, אדוני, יש לעם בעולם. אבל לא, טוב, אני אסדר את הדבר. ישב על איזה סלע, באמצע הרחוב. ישב על איזה סלע, תחלוש שלי את הנער שלי. מה לחלוש אותו? חלש אותו את הנער שלו. כמו שהוא מקבל נדיפה. זה עמון שלי, זה עמון שלי, ככה בצורת, ככה אומר הרב. וחלץ לו נעד. בא לחלץ לו את השני, הנעד השני, רץ אליהו. אמר הקדוש ברוך הוא, אם תוריד את הנעד השני, אני מוריד לבוב בעולם. תוסיק. כך, צדיק כזה. אליהו הנביא יצריך לבוא מהשמיים עד הארץ, בשביל להפריע לו שלא יוציא את הנעד השני. שבשמיים רואים את זה כבוד בשבילו, רב יהודה, צעיר רב יהודה. גומר כל השס ב-30 יום. ועוד פעם, עוד פעם, כל השס ב-30 יום. זה היה רבי יהודה בר יחזקאל. היה אדם גדול מאוד, אחד מראשי הקבלה של התורה שלנו, כמו שכותב אותו הרמב״ם, 40 דורות, ממשה רבנו עד רב השם. 40 דורות, ומהם אומר, רב השם ורב אלה קבלו מאביה ורבה. אביה ורבה קבלו מרבה ורב יוסף. רבה ורב יוסף קבלו מרב יהודה ורב הונה. הנה רב יהודה, אחד מהם. כן, כל אלה מוסרי המסורת שלנו, הקבלה שלנו, בזמן משה רבנו, עד רב השם.